עכשיו ב-AIG, מאיה משוגע, מגוון מבצעי. עצור הכל, הורדתם 20% בביטוח המשכנתה? תעשה לי טובה, אל תפריע. טוב, אבל אני על המבצע הזה לא לוקח אחריות. מאיה משוגע ב-AIG, חייגו עכשיו. כפוף לתנאי החברה והפוליסה. אם יש לך רגשות, עזבי את ההצגות, בואי תתקרבי אליי, תנסי לתוך חיי, טיפי את לא לבד.